צופים יקרים, אנחנו נמשיך היום את הנושא הכללי שלנו, כיבוד הורים. בשיעור הזה אנחנו ממשיכים להתמקד בתת נושא, שזה היחס של האדם להורים, איך הוא בונה את היחס של האדם לריבונו של עולם. הגענו בשיעור האחרון לדבר על המהר"ל, דיברנו על הנקודה הראשונה שהמהר"ל מביא, כשהוא מצטט את הגמרא בקידושין, ואת רב יוסף שהיה קם בפני אמא שלו, ואני רק אקרא את הסיכום של המהר"ל על הדבר הקודם. הוא אומר, ואם כי הדברים האלו נראים מבוארים בעצמם, אין הדבר ככה, אבל הם דברים עמוקים. ואנחנו היום ננסה להעלות עוד מדרגה עם המהר"ל. המהר"ל, כשהוא מסביר את עשרת הדיברות, הוא אומר שכל החלק הראשון, כל החמש דיברות ראשונות, בעצם מדברות במצוות אמונה. לא סתם בן אדם למקום, אלא כל המצוות האלה מבטאות את האמונה שלנו בריבונו של עולם. איך? אנוכי השם אלוקיך, טוב, זה ברור. אמונה במציאות השם. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, אמונה בבלעדיות השם, שאין עוד כוחות שבראו את העולם ומנהלים אותו, אלא רק הקדוש ברוך הוא. לא תישא את שם השם אלוקיך על השווא, גם כן פשוט איך הכוונה במצוות אמונה, שאתה היחס הנכון, הנפשי לקדוש ברוך הוא. שבת, איך זה קשור למצוות אמונה? אומרים רבותינו שתי יסודות שאנחנו מזכירים אותם בקידוש. א', שריבונו של עולם ברא את העולם, נכון? והדבר השני, שריבונו של עולם הוציא אותנו ממצרים. זה שני היסודות שאנחנו מזכירים בקידוש בשבת, וזה מעיד על עצמם, כשאנחנו שובתים, שאנחנו יודעים, שאנחנו מאמינים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ולא קרה הדבר במקרה, העולם לא קדמון. והדבר השני, שהקדוש ברוך הוא גם מתערב בהיסטוריה. יש כאלה שאומרים, אוקיי, הוא ברא את העולם, אבל קרה לו מה שקרה לו, נברא עולם ממנו, אבל עזב אלוקים את הארץ. אנחנו יודעים שלא, הקדוש ברוך הוא גם מתערב בהיסטוריה. אבל יש כאלה שיגידו, נכון, הוא מתערב בהיסטוריה. אבל במה הוא לא מתערב? בעניינים הפרטיים שלי, מי אני, מה זה. באה מצוות כיבוד הורים, ובעצם על ידי שאדם מכבד את ההורים שלו, אומר המהר"ל, הוא מעיד על עצמו כמאמין במה? כמאמין בהשגחה פרטית מדויקת. הרבה פעמים התחושה של ילדים שלמה ההורים דווקא האלה, למה לא האחות, הדודה, למה לא השכנים, אם הוא רוצה כבר שאני אגור בעיר הזאת, לפחות בבית השני. אבל כשאדם מכבד את ההורים שלו, בעצם אומר, אני יודע, באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא משגיח עליי גם באופן פרטי. לא במקרה זה ההורים שלי, זה מדויק, זה אלוקי, זה משמיים. לא בקלות אנשים מגיעים לעולם, ילדים מגיעים לעולם. על כל טיפה וטיפה יש ועדה עליונה, יושבים שם גדולי המלאכים הקדוש ברוך הוא, ודנים. קצר, ארוך, רחב, צר, זה קצת תלוי בנו גם כן. איפה הוא יגדל, איזה ניסיונות יהיו לו. ובודקים אם הנשמה מתנדבת להופיע במציאות, בתוך כל התיקון שהיא נדרשת לעשות בעולם שלה. אז אחרי הישיבה המאוד איזה מחליטים, איזה הורים הכי מתאימים לתפקיד? איזה הורים הכי מתאימים לייעוד שלך? והם מתאימים באופן ממש מדויק את ההורים שהכי הכי טובים לך בעולם, הכי הכי טובים לנו בעולם, לפי המטרה, לפי רצון השם, לפי מה שבאמת הנשמה בעצם רוצה, התיקון שהנשמה מעוניינת לעשות בחיים שלה. זה אומר השערי הורה שלצביונם נבראו. אנחנו נבראנו לפי רצוננו. גם אומרים את זה בשם רבי ישראל מרוז'ין, שהנשמה בוחרת את ההורים שלה. כך שלמי שיש תלונות, שיבחר פעם הבאה יותר טוב. ואני חוזרת לנקודה המרכזית שלנו, בעצם היחס להורים מבטא את האמון, את האמונה שלי בהשגחה פרטית. את האמונה שלי שההורים האלה מדויקים לי, לא ליד, לא בערך, לא, אולי היה להם פוטנציאל טוב כשהם קיבלו אותי, אבל הם באמת, עם הבחירה החופשית שלהם, הם קלקלו פשוט, והוא לא ידע שהם יקלקלו. אז אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יודע מראש בדיוק איך הם התנהלו בחיים, וגם אם אולי בחרו לא נכון, אבל מבחינת הילד, מבחינת הבן שמופיע להורים האלה, זה ברור שזה בהשגחה פרטית מדויקת. אין ליד, אין בערך, הכל הכל מדויק. גם שחלילה לא יחזיקו מעמד ביחד בתור זוג, גם חלילה שהם התנהלו איתי כך או אחרת, ברור שעל מנת כן, ודווקא, הכל בהשגחה פרטית מדויקת ולטובה. לפעמים צריך להסביר היום שאם הקדוש ברוך הוא משגיח, זה לא סתם השגחה ואחר כך הוא נהנה לראות אותנו סובלים, אלא הוא משגיח מה מדויק לנו, מה טוב לנו למימוש התפקיד, למימוש התיקון, למימוש הייעוד שלשמו הגענו לעולם הזה. עכשיו, מתוך העמדה הזו, ככל שאתה מכבד הורים, אתה בעצם מעיד על עצמך, שאתה מאמין באמונה שלמה בהשגחה פרטית. לכן ממש אתה רואה שזה, אין, היחס לריבונו שלנו, האמונה בריבונו שלנו עוברת דרך ההורים שלך. אין אפס, אין מצב שאתה יכול להגיד,
הכל בהשגחה פרטית, הפסדתי את האוטובוס, זה משמיים, לא התקבלתי לעבודה, הכל לטובה. אתה לא יכול לחיות באמונה בהשגחה פרטית, כשהדבר המאוד קריטי הזה שנקרא הורים, זה באמת טעות, באמת, למה הוא לא התייעץ איתי קודם. אז א', זה לא טעות, וב', הוא התייעץ איתך גם קודם. אז אנחנו נסיים את השיעור שלנו בנקודה הזו, בעזרת השם, נמשיך פעם הבאה לשדרוג הבא.